אני אזיק עזרה. היי, אני כבר עשיתי את זה. גיבור. נראה לי שסמי הכבאי הגיבור הוא לא גיבור כל כך אחרי הכל. אני הולך לוודא שאתה לעולם לא תעבוד בעיר הזאת שוב. אסור שידברו על כך שאחד הכבאים המכובדים ביותר שלנו כשל בבדיקת בטיחות פשוטה ביותר. אני מבין, אדוני. אני לא יכול להיות כבאי עד שתראה חקירה ראויה. לא, סמי? אתה לא יכול להיות כבאי בכלל. יש לנו שרפה ענקית במזח. אנחנו נצטרך תגבורת. עוד כמעט סמי. בסדר גמור. בואו נוריד אותך. אל תדאגי, ליזי. נציל אותך במהירות. בואו תבואו, אל תפחד.